מאיה, רגע, אתם לא רואים את הפרצוף. אני מאיה, זאת לינוי. אנחנו מראים לכם איך לאכול בכיף, בקלות, והאמת זה לרוב לילדים בעיקר. זה לילדים שחוזרים הביתה אחרי בית ספר. כן, וזה אוכל די, אני מקווה שכל אחד אוהב אותו. אתם תראו כבר בהמשך, אני בטוחה שכל ילד אוהב אותו, לפחות רוב הילדים. ורק אם מורשים לכם להשתמש במיקרוגל, אז נשים את האוכל הזה. כן, אז האוכל הוא שניצל תירס מצורות, זה לא משנה אם זה צורות או לא, אנחנו אוהבות צורות. דבר נוסף, צ'יפס. צ'יפס אני יודעת שאתם אומרים, מה, אבל צ'יפס צריך לחמם בתנור, וצ'יפס צריך לעשות במחבת, מי שרוצה ולהלה, אז לא, זה צ'יפס מיוחד, שצריך לחמם אותו 3 דקות, 3 דקות אני מזכירה, במיקרוגל, והוא יוצא לכם צ'יפס חדש, זה צ'יפס למיקרו, טוגן תפוח אדמה, מקפואים 3 דקות וצ'יפס מוכן. זה הצ'יפס בערך. מתפוז הוא טבע. כן. כאילו שניצל תירס זה רק מתפוז, אבל השני זה שימי קצת. שי. זה מלא, קצת. זהו. שוב, יש לי קצת. למה שמת את זה? זהו. יאללה. רגע, שום אחד. שומעים, זה משנה. רגע, אני אוכל את זה ככה. יחסה, זה מגעיל. טוב, רגע. נשארתם איתי. חברה שלי הלכה להביא שרפרף כדי לחמם. ויש את השניצל תירס, שאני לא נגעתם אותו, וזה גם מתפוזות, תפוזות תירס. שהשניצלים מתחממים. רגע, טוב. בינתיים מה שהשניצלים מתחממים, אז נו. רגע, הסברנו לכם שאני כבר מאיה וזאת לינוי? כן, לא בטוחה. טוב, בכל מקרה. אם אתם אוהבים את האוכל שלנו, תעשו לנו לייק. אם לא, אל תצאו סרטונים שלנו. זהו, אל תעשו לנו. תעשו לנו רק. מי שלא אוהב, חבל לא מפספס. שירשום בתגובות. כן. ומי שאוהב, תרשמו גם בתגובות. מה זה יזיק? וגם תעשו לייק. לייק, גם. אז הבנתם את הקטע? היי, אז הנה השניצלים. מוכנים, רק שזה מאוד חם ממש. מאוד, אז תיזהרו. שלך. זה שלי. בינתיים גם מכניסה את הצ'יפ. אני כבר מרחה באורח של מקדולנס, כאילו במקדולנס, למרות שלא מקדולנס פה. וזה לא שניצלים של מקדולנס. 3 דקות? לא. כן. לא. רשום שם. אבל זה חלק מהצ'יפס. זה 2.5? לא. כמה? 1.5. טוב, אז סורי שנאלצתם לראות את הקטע הזה. פוז'ן בננה, סתם צוחקת. טוב, אז אנחנו מחכים לצ'יפס עד שיתחמם. אז תמתינו זמן. היי, הצ'יפס מוכן עוד כמה שניות. אז הנה הסימסלולו של המוכן. והיא רוצה מגבת, אז אתם מעצבנים, אז אני מבקש ממני מגבת. היא לא רוצה לעצמה. יש פה ריח מסריח. למה ריח מסריח? אני לא יודעת. היא מלא. טוב. הנה הצ'יפס. את זוכרת מה אמרתי לך מקודם על האוכל? כן. תמיד לבחור באוכל יותר. ולא להסתכל על אוכל אחר, אלא רק על האוכל שלך. קצת. היי! אני ארוג אותה מרוב שהיא מעצבנת! מאיה! טוב, שנייה, אז זה
מוכן? 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. חייבת. מאיה בואי. מאיה. האוכל מוכן. והנה חזרנו לנו. אוי. זה האוכל הטעים שיצא. לקחת אותו כבר. תראו, איזה כלב יפה יש לנו. יש לנו פשוט כלב נסיך. פשוט כלב. בוא'נה. לא צ'יק. צ'יק. תצליחי איך למצלמה הכי יפי. יאללה, אנחנו 13. יאללה ביי. אוכל שלנו.